דרך הקלה לבנות כיסא. הכיסא הזה פשוט אין לו ארבע רגליים. החלק, כל החלק הקדמי שלו הוא מקשה אחת, וזה מאוד פשוט מה שאנחנו עושים. אנחנו פשוט לוקחים את התומכים ומפזרים את התומכים באופן אחיד. המקרה המסוים הזה הוא מקרה יוצא דופן שבו אפשר היה לבנות כיסא למבוגרים עם רק ארבעה תומכים, בגלל שזה תומכים מאוד מאוד חזקים, הם טרי-וולים, שלוש שכבות וחזק במיוחד. אחרת, כיסא מהסוג הזה, הייתי עושה אותו עם שישה תומכים לפחות, כמו שאם תשימו לב, יש לנו כאן בכיסא נדנדה הזה. יש כאן אפילו שבעה, אוקיי? לא, שישה. יש כאן שישה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. וזה בדיוק סוג החלוקה שאנחנו רוצים לעשות בשביל שיהיה לנו רגליים נפרדות. את שני התומכים הקרובים אנחנו עושים במרחק קצר, שהוא הרוחב של הרגליים, במקרה הזה יכול להיות 4, 5 או 6 סנטימטר, וגם בצד השני. ואחר כך התומכים האחרים הם במרחקים שהם, פחות או יותר אנחנו מחלקים את זה לשליש, נגיד 12, 12, 12. רוחב מומלץ לכיסא הוא 40 סנטימטר, זאת אומרת מקצה לקצה יש לנו 40, 6 סנטימטר, 12, 12, 12, ועוד הסנטימטר המרכזי. איך שזה עובד כאן, זה בדיוק כמו שזה צריך לעבוד גם אצלכם. מה שצריך לעשות זה פשוט לחתוך את התומכים המרכזיים, זאת אומרת שני תומכים נשארים בשלמותם, כל ארבעת הפנימיים מקבלים חריצים, והשניים האלה אנחנו פשוט חותכים להם את הרגליים בשביל לעשות רגליים נפרדות. אז בדיוק באותו אופן אנחנו נעבוד בכיסא. אוקיי, יש לנו כאן כמה דוגמאות לכיסאות. כמו שאתם רואים, אין כאן הפרדה בין הרגליים באף אחד מהכיסאות האלה. זה הצורה של הכיסא שאני ממליצה לכם לעשות. אם יש לכם איזשהו ספק לגבי איך עושים ארבע רגליים, זה פשוט, זה נוח, זה הרבה פחות עבודה, וזה כיסא מאוד אפקטיבי ויציב. אם אתם מסתכלים כאן על הכיסא הזה, אז אתם רואים שהכיסא הזה עשוי מארבעה פאנלים ולא משישה. הסיבה שעשיתי אותו מארבעה פאנלים זה כי נפל לידי קרטון מאוד מאוד חזק. אתם רואים? הוא שלוש שכבות, הוא טרי-וול, והוא לא רק שלוש שכבות, אלא הוא קרטון מאוד מאוד עבה. אז שהוא קרטון מאוד מאוד עבה, אני יכולה לסמוך עליו ולעשות ארבע. אם הייתי בוחרת אפילו בקרטון הזה לעשות כיסא שיש לו רגליים מופרדות, בכל מצב הייתי מכניסה כאן צלע חמישית, אפילו מקרטון דק יותר. הייתי מצמצמת פה את הרווח, הייתי עושה מרווח שהוא קטן מ-12, כאן יש לנו 12 בערך, 12, 12 ובאמצע כטיפה פחות. הייתי עושה אותו קטן יותר, הייתי עושה אותו נגיד 6 סנטימטר, ואז פה באמצע היה נשאר מרווח מאוד גדול בין שניהם. זאת אומרת, אם פה היה 6, זה היה נשאר כאן משהו כמו 20 סנטימטר, אף פעם לא נשאר 20 סנטימטר מרווח, בטח לא בכיסא שכל המשקל נמצא עליו. אז אם הייתי עושה רגליים, הייתי מזיזה את הפאנל הזה, הייתי מזיזה ימינה, ובאמצע מכניסה עוד אחד, ואת האחד האמצעי, הוא היה אחד או אפילו שניים כמו שיש במקרה שלכם, צריך לחתוך, הוא לא יכול להגיע עד הרצפה, אני תכף אראה לכם את זה בנפרד. אוקיי, אז אם במקרה יש לכם קרטון מאוד מאוד עבה, ואתם עושים רק ארבע רגליים, אפשר לעשות את זה מארבע או מחמש, לא חייבים שש. אם יש לכם קרטון רגיל, אז המינימום זה שש. אם אתם לא סומכים על הקרטון, תוסיפו יותר משש, תעשו מרווחים קטנים, תסתכלו על הכיסא הזה, אמנם הוא כיסא נדנדה, תתעלמו מהנדנדה ותתעלמו מהזרועות שלו, זה לא רלוונטי כרגע, אבל כאן יש לנו בדיוק את החלוקה שאנחנו רוצים לעשות. יש כאן שישה, אתם רואים, בצדדים יש לנו את השניים הצרים, שזה הרוחב של הרגליים. אם אני יורדת מזה עד למטה, אז זה עושה לי את הרגליים. אוקיי? זה המרחק. אז המרחק הוא 4, 5, 6, זה מה שמגדיר לי את העובי. אם אתם עושים 5 סנטימטר, תקבלו רגליים בעובי של 6.5. אתם זוכרים את המתמטיקה הזאת. אני מציעה לעשות רגליים לא פחות מ-5 סנטימטר, אפילו 6 סנטימטר בפעם הראשונה. אני גם לא יודעת איזה קרטונים יש אצלכם. עכשיו תהיו זהירים, תתחשבו בזה שאולי הקרטון שיש לכם הוא לא הכי חזק שיש. אז שניים כאילו בקצוות מרחקים קטנים שהם בעובי של הרגליים, ואז את המרחק שנשאר אנחנו פשוט מחלקים לשלוש. זה יכול להיות 10 סנטימטר, יכול להיות 12 סנטימטר, תלוי ברוחב שאתם רוצים לכיסא. רוחב מומלץ של כיסא מקצה לקצה הוא 40-42 סנטימטר. כיסא כזה שהוא קורסה הוא בדרך כלל קצת יותר בגלל הקורסאתיות, אבל בשביל כיסא, אם היינו עושים את הגודל הזה, זה קצת בומבסטי. אז 40-42 סנטימטר, גם ככה הכיסא של הכיסאות מקרטון הם גושיים במראה שלהם, אז מומלץ לא להגזים ברוחב של הכיסא. אוקיי? אז אתם מחליטים על המרחק. עכשיו, הפאנלים המרכזיים, כאילו השלוש והארבע, אנחנו פשוט חותכים מהם את הרגליים פה, אתם רואים? שני הצידיים הם כולל הרגליים עד הסוף, ופה יש רק מושב וגב.
רק מושב וגב. ואז בתומכים יש לנו 1, 2, 3, 4 חריצים, שהחריצים לא במרחקים שווים. החריץ הראשון מרחק 5 סנטימטר, אחר כך מחלקים את זה ל-8, 10 וכן הלאה סנטימטר, ועוד פעם 5 סנטימטר בקציב. זאת הדרך להרכיב שכבות. אנחנו רוצים לשים לב שאנחנו עושים שתי שכבות באזורים שיש בהם הכי הרבה לחץ. אז בדיוק מה שאתם רואים פה, זה שכבה ראשונה במושב, ושכבה ראשונה אפילו חלקית בגב. כיסי הלחץ שלנו זה איפה שאנחנו באמת נשענים. בחלק האלו אנחנו לא באמת נשענים, הוא יותר דקורטיבי. וזה זה. יותר קל באמת לעשות את הקומה הזה, כי כאן אני צריכה לטפל במדרגה הזאת. אוקיי? צריך להדביק את זה ככה שלא תהיה מדרגה, בדיוק כמו שעשינו בכיסי הרגיל. אז הנה, יש לנו שכבה ראשונה קטנה, ומעל זה תבוא השכבה השנייה שהיא עבלת. עם הכיסא הזה, למשל, הוא דוגמה לאיזשהו עיצוב שונה של כיסא. אתם בהחלט יכולים לשחק עם הכיסא. מה שאני מציעה לכם מאוד זה פשוט לא לגעת בקו הפנימי, הקו שאנחנו יושבים עליו, שזה אומר למעשה הקו הזה, הרגל, אפילו לעשות אותה קצת שוקעת פנימה, הקו הזה, אבל בעיקר לא המושב, העומק של המושב, הגב והזווית של הגב. זה משהו שלא לשחק איתו. הדבר היחידי שאתם כן יכולים לעשות זה אם יש לכם כיסא אחר שאתם מאוד מאוד אוהבים את הזוויות שלו והנחות שלו, אתם יכולים להעתיק את זה ממנו. אחרת, את כל העיצובים שלכם תעשו בחוץ, בין הרגליים, לא לפני הרגליים, ולא בגב ולא במושב.